פרס ישראל. ועכשיו המוזיאון. זה הפינה האהובה עליי חוץ מהשיר. זה הפינה האהובה עליי. איזה שיר אתה לא אוהב? איזה שיר אני לא אוהב? Those were the days? אתה אומר, אחרי השיר... אחרי השיר הלא אהוב זאת הפינה שאני הכי אוהב. הבנתי. בוקר טוב לעופר בדרשי. בוקר טוב. האיש שמתחזק עבור כל המדינה את העמוד בלי אתרי בפייסבוק, ומפעיל וממלא אותו, ובוקר טוב. כל העולם, יש לנו עוקבים בכל העולם. באמת? כן, במדינות שאני לא מבין למה אנשים רוצים... מה, איסלנד? לעקוב אחרי... מאיפה הכי ביזארי? הכי ביזארי? איראן עוקבת אחרי הדף שלך? ברור, איראן ועיראק ברור. ברור. כל מיני. יפה. עופר, אנגולה? אני חושב שיש ישראלים בכל מקום. אנגולה בטוח, יש שם מכרות של משהו, נכון? כן, יש שם... יש שם אנשים שאפשר לנצל ולשלוח אותם במכרות, אז יש ישראלים שעושים את זה. ספי ריבלין סיפר סיפור שהוא, אחרי הבחירות שהוא עשה, הוא הלך לאיזה מקום באירלנד, סקוטלנד, משהו עם אשתו. מי עשה את זה? ספי ריבלין. ספי ריבלין, כן. סיפר סיפור אישי שהוא בטח סיפר לכל העולם, שהוא אחרי הבחירות הלך לאיזה מקום נידח בסקוטלנד, ישב עם אשתו במסעדה, ואמר לה, תראי איזה יופי, פה אף אחד לא יציק לנו, לא יגיד לנו זה, ומהשולחן רחוק הוא אמר, שמה, לא נכון. ברור, מה זה. טוב, הבאת לנו כמה באמת פנינים היום. טוב, תציג את זה, ואני אחר כך... יש לנו חוב משבוע שעבר. כן. של זמר משובח וג'ינגלאי גדול. כן. שפשוט כל דבר שהוא נוגע בו פנינה. אריק איינשטיין, שהשמענו בשבוע שעבר ג'ינגל שהוא עשה מה זה היה? נמס בכוס. נמס בכוס, ונזכרנו יחד בג'ינגל לדיפלומט, והפלא ופלא. בוא נשמע אותה. אנשים אוהבים לשיר, אנשים אוהבים להתגלח. תוך כדי גילוח, יפה. לשיר ולהתגלח, בדיפלומט הסכין הקפוא. פזמון. אין כמו דיפלומט, הסכין הבינלאומי. לדעתי יוני רכטר כתב את המוזיקה לזה. יכול להיות. יש מצב. הסכין הבינלאומי. מעניין. המיוצר בישראל. אתה יכול לברר מי כתב את המוזיקה? זה באמת מעניין. נברר לך. יפה, אז זה היה אריק איינשטיין שמחר, זאת אומרת, עשה ג'ינגל לדיפלומט. אני לא הכרתי את זה. זה סכין שקראו לו דיפלומט? כן, סכין בינלאומי שמיוצר בישראל. המיוצר בישראל. אתה מבין? מעניין. דיפלומט. מכרו אז לאנשים את הדברים ואנשים קנו. כן, סכין בינלאומי. גם הנחת העבודה שאנשים אוהבים לשיר, אנשים אוהבים להתגלח. זה גם בעייתי, כי הם לא יכולים לשיר, כי אז הם חותכים את עצמם שהם שרים. לא עם דיפלומט. נכון. גם בירה מכבי אז מכרו אותה בתור כאן שם ומעבר, לא זה היה שוואפס, לא, מה זה היה? מכבי בירה בינלאומית, בכל העולם, בלונדון, בריסל, ניו יורק ומרסיי, אנשים מבקשים מכבי, מכבי, פופפו, כן, אני זוכר את זה. היא זכתה פעם בפרס, ומאז? אמיתי באיזה מקום, לא יודע באיזה מקום בעולם, יכול להיות באנגולה או משהו. כי בתקופה שלא היה אינטרנט אי אפשר לבדוק את הדברים האלה. אי אפשר. זה בינלאומי, תקנה את זה. כן, אתה מדביק את זה, אתה תביא את הלוגו של הפרס ואתה מסודר. אוקיי, אז שמענו את אריק איינשטיין. ובעולם קראו לזה חוצפה ישראלית. נכון, מה זה היה? זה היה מכבי. מכבי. עכשיו שמענו את אריק איינשטיין. הרסת לי את הפאנץ', לא נורא. נו, סליחה. והיום דווקא אימא שלי מאזינה, התפנתה מכל עיסוקיה. אוקיי. והחליטה שהיא מאזינה לפינה, ודווקא עכשיו, לא נורא, עברנו את זה. הרטתי לך פאנץ', אז אפשר לחזור. כי אמרו שזה חוצפה ישראלית, ואז באמת הוסיפו, באמת חוצפה לקרוא לזה בירה. אוקיי. זה בתקופה אולי טוב שהירתתי. סתם. טוב. אז שמענו את אריק איינשטיין, מה עם שלום חנוך? הוא לא תמן. שלום חנוך, לא צריך להתפרנס. לא תמן ידו בצלחת, בוא נשמע את הג'ינגל של שלום. מה הוא פרסם? צמיגים. אל תיקח צ'אנס. ככה לי יאנס. וואי, איזה שיר. צ'אנס. ככה לי יאנס. הכביש משובש וחלק ורטוב. לחוץ כאן צמיג מן הטוב שבטוב. הדרך חולפת בלי שתרגיש. יאנס הצמיג. זה ג'ינג'יס חאן כתבו אותה. אל תיקח צ'אנס. ככה לי יאנס. אל תיקח צ'אנס. ככה לי יאנס. יפה. זה לא נשמע כמו שלום חנוך, נכון? הוא כאילו... זה שלום חנוך לגמרי. שלום חנוך לפנים, גם הלחן. זה קצת בום פעם.
בפעם הבאה, דרך אגב, יש לנו שלמה ארצי ונורית גלרון. כולם עשו חלטורות, אין זה. אבל עכשיו בוא נלך על תשדיר לכיוון אחר. כן, אנחנו פה מנסים בפינה לקדם את האג'נדה אל תגור בתל אביב. נכון. השקיעו הרבה כספים פעם בעניין הזה. כן, המון. אני חושב שעד היום משקיעים, רק בדרכים אחרות. כן. אז במסגרת מבצע האכלוס... כן, והפעם המדינה מכרה לאזרחיה קונספט מדהים, לכו לגור ביהודה ושומרון ובחבל קטיף. חיים הגשמה בנות, מקום חדש, אתגרים לפתור, ביהודה ושומרון ובחבל קטיף, ביהודה ושומרון ובחבל קטיף. חיים הגשמה בנות, נכון, בינתיים הכל נכון. אתגרים בלי סוף, אתגרים בלי סוף, נכון? ביהודה ושומרון ובחבל קטיף. ביהודה ושומרון ובחבל קטיף! טוב, חבל קטיף טיפה בעייתי עכשיו, אבל ליהודה ושומרון עדיין אפשר... כן, עדיין אפשר, יש המון אתגרים. ונסיים את הפינה, באמת, אני לא הכרתי את הקטע הזה, ושלחת עליה את זה כבר מזמן, אבל שמעתי את זה רק אתמול, ואני מודה, קטע מצמרר, כמו שאומר ידידי, מעולה ומגעיל. בוא תציג אותו. בתקופת ההתנתקות, לפני ההתנתקות, מחבל קטיף דרך אגב. 2005. כן. כן. 2000, אני דווקא זוכר איכשהו שנה אחרת, אבל עכשיו שכחתי. 2005. אז הייתה איזו הצבעה על תקציב וזה, וטומי לפיד אמר שהוא בשום אופן לא יתמוך, והקליטו אותו בכל המהדורות שבשום אופן הוא לא יתמוך, ואז קרה איזשהו דבר והוא כן החליט לתמוך פתאום, תמורת משהו שהבטיחו לו. כן. ואז עודד בן עמי, קריין החדשות, עודד בן עמי בתוכניתו בערוץ 2. הוא לא קריין חדשות, הוא מגיש אקטואליה. אנחנו נדבר על זה. הוא מראיין, ויש לו תוכנית. אנחנו נדון בסוגיה הזאת, במה בדיוק עודד בן עמי, אליבא דטומי לפיד. טומי לפיד התארח בתוכניתו של עודד בן עמי. כן. 6 עם עודד בן עמי. וככה זה נשמע. ככה זה התחיל. כאמור, תמיכת שינוי בתקציב המדינה במחיר 700 מיליון שקלים. ערב טוב ליושב ראש שינוי טומי לפיד. קונים את הסבתא שלך. הביטוי הזה הוא פסול מעיקרו, אני יודע קצת על חדשות. בוא נניח, מר לפיד. הניסוח הזה יוצר דעה קדומה, אין לקריין חדשות זכות לדבר ככה. לא קנה. אני מבקש ממך ראשית, תקפיד בכבודה של הסבתא שלי. אין לי שום כבוד אליך כשאתה לא מתייחס אליי בכבוד. אני מתייחס אליך בכל הכבוד הראוי. כשאתה מודיע שקנו אותי, אתה מעליב אותי ואתה משקר. אז ככה, יש בעצם, הייתי אומר, 2 דרכים לנהל את השיחה הזאת בינינו. אחת, להגיד לך, שמע, אתה גדול, אתה הצלת את ההתנתקות, אבל יש גם עוד דרך ולשאול אותך אם בעצם אתה לא סחטן כספים או איזה מין קבלן כספים, ממש כמו חבריך החרדים שאתה כל כך מתאמר ביכולת קבלת הכספים שלהם. אתה ממשיך בנימה הזו, אתה שינית את דעתך. שידור ממלכתית, אתה סחטן, אתה קבלן, אתה מקבל כסף מאחורי הגב. מה, איך אתה מדבר איתי? הוא קצת חסר טומי לפיד. לא, באמת, מה זה? זה קריין חדשות שמתחיל להגיד קנו. והוא הקדים את זמנו, תדעו לכם, טומי לפיד הקדים את זמנו, והיום, תראה, דונלד טראמפ למד, באמת, טומי הקדים את כל העידן הזה. כמה קולות האלה חסרים, אין יותר כאלה קולות כאלה של פעם, אין את זה כבר, זהו, כולם מתו לצערנו. עופר בדרשי, נעמת לנו מאוד, וכבר עכשיו שעברנו לפינה הזאת, כבר יש לנו עוד פינה, שבוע הבא דרך אגב אני לא פה ואין תוכנית, אבל אחרי זה אנחנו נתראה ואז... אז אתה אומר שהתוכנית ממשיכה אחרי זה? התוכנית, אנחנו מחפשים את הדרך שהיא תמשיך נכון. עופר, תודה רבה, בוקר טוב. בוקר טוב.